עונה שעברה שהיה צמוד והלך להערכות. אבדיה עכשיו. איזה יופי של כניסה של דני אבדיה, כמו חמאה. והוא אלייג' אברהם. דני אבדיה, דקה 43 לסיום, מכבי תל אביב צריכה התקפות מהירות עכשיו. השעון לרעתה, אבדיה עם עוד 2. דוסי לאנטר. אבדיה, נשאיר מאחוריו את פוסטר. אבדיה מול ארצי, לוקח אותו, והסליח השני. אבדיה עכשיו, עוד ניסיון שלו להטביע. תופעה ראשונה במחצית השנייה למכבי תל אביב, מתחילה עם אבדיה כמו שהתחיל המשחק איתו, זאת כבר זריקה קשה, וזה... שוואלו פלושי, כחנטר, ככהן, שאתה מרקר. אבדיה היא בלפף. אבל זה נופל בסוף אצל ג'י כהן. אבדיה, רוצה שלשה כבר דני אבדיה. מקבל שלשה כבר דני. אבל הוא ייתן לילדים, כך נראה. אבדיה. אוקיי, לא ייתן לאף אחד דני אבדיה. לא נשאר זמן. זה ברוד וריאל, הוא עם הקאבי כנגד עם הפנדל. אבדיה. זה טריס ברוסטסטון וסלי, טובאזי. הוא האיש שמשאיר את ראשון בתמונה. סך הכל משחק 9 דקות. אבדיה. לוקח. יו, שמע. ניר עשה קריירה יפה, והקדים את זמנו. ולא מעט קבוצות אירופאיות. הקדים את זמנו במובן הזה של גבוה שמעדיף לי. זה יפה, וזוסמן לא מצליח לסיים. אני בעיקר לוקח מהסיפור של קלויארו שיעור לספורטאי שהיה מוכן ליום פקודה כמו חייל. Κίνησε του Ντόρσεϊ. Ψάχνει την μπάσα στον ελεύθερο Αβδιγιά. Σουβ יש מסגרת תל אביב. Σουβ הכדור ילך ושוב תבוא עזרה. Αβδιγιά עכשיו ינסה לשבור את הבצורת. גם זה לא נכנס. Μπράιαντ με τον Γουίλμπεκιν, ο Χάντερ μακριά από το δικό του πεδίο δράσης. 7 δευτερόλεπτα τώρα, Γουίλμπεκιν έμεινε για λίγο ελεύθερος. Ο Αβδιγιά, ο Παπα-Νικολάου, δεν τον πρόλαβε, ριμπά. Γκόντζα, πιστολέχει ένα κατώ, 8 λεισόν αρκαπά, Αβδιγιά με χαχό. Γκάμ, Ζέβα. Έτσι την πιατσέ, ένα κατώ βετσλό. Βατσένι, Λέντεν, η Αβδιγιά με 3. Επόμενος από έξω. Γι' αυτό και το κάθρο μετρά. Αβδιγιά για 3. Πόση. Μολ Μπράιμο. Αβδιγιά λε 3. Ακαδούρ σε λόγω μηχνά. Τζέκσον. Αβδιγιά. Μολ Κέλλη. Καθιόφι. Αβδιγιά. Μουλεύεται 24. ג'קסון ואבדיה, לוקח את גיל בני, השניים האלה... לא השלושה, חשוב. ווילבקין. בני נדבק אליו. אבדיה, תוך הצבע. משחק, מירב, אנחנו לדיווח שלך. אתם לא משחקים הגנה במספרות של השחקנים, הם קולים מתי שבא להם, ואם הם לא קולים הם מגיעים מאוד ריבה, והתקפה גולם מתי... Μήπως ανήκει όλος ο αγώνας. Σβέντ για τρεις. Rebound του AC. Μπράιαντ. Τρεις εναντίον δύο. Αβδιγιά περνάει και καρφώνει. Σίβα περίμενε την κίνηση χαμηλά. Ο Έριξον για τρεις. Δεν μπορούν να παίρνουν όλα. Ο Μπράιαντ θέλει να τρέξει. Πάσα εφημεδιασμού. Ο Αβδιγιά στο ανοιχτό γήπεδο. Καντού. Έμπο. Σαλός αντίφ. Λό νιχνάς λό. Καλό Ιάρο μισθαλέτ על זה. Ασδόντε με φασφέσετ καν הזדמנות נוחה. להישאר בחיים. Αβδιγιά מתמקם. הוא מניח. בריאן קלב דיבלה מסב את החיריה דו דובלביץ. בריאן פייביס עונף נדיעזמו. אדו ארכת. שבד. ישירה תנא וכימש יגיע טריס. בריאן פרן דה ריבאון. שפרוך נגריגור הדיבלה. או אבדיה ובורי נחטיפית. אבא כמובן שחק במכבי תל אביב. אבא. אבדיה.
קשר לגביים, הוא איבוד כדור. הנה המתפרדת, צ'נדן יאבדיה עם הדנקה. ליונס. עוד מתקשה, הבדלי הרמות קור, באים לידי ביטוי, כבר בשלב נקודה מאוד של המשחק. ולא עושה ריבאונדים. אייסי לא נותן קרדיט לווקמן בזיקה, כנראה שהוא יודע למה. כמו שאמרת, שים לב מכבי חיפה, סממן לרוגע. על תקן הפוינט גארד. מרים את השלשה, חוץ. וגלי לתוך הגוף של קווינסי אייסי, אין עבירה, ווילבקין עף קדימה, בודק את האפשרויות, אבדיה לא מדייק. אני יכול לספר לך גם לדורסי. המילטון, הרבה מגע במהלך, אין שריקה לעבירה, אבדיה לוחץ על הדוושה, דורסי, ווילבקין, אבדיה, לא טוב, והכדור הזה... צריך לקחת את זה, ומחמי, כדור חוזר של מכבי תל אביב, אבדיה מנופק בידיים, עסק זמן, ועכשיו הכדור נכנס, 10 פעמים למכבי תל אביב, כדור הזה בחוץ. חיון עם כדור חוזר, אבל הוא מאבד אותו. 16-10. אבדיה, יש לו זמן לכוון ולקלוע משחק. הולדר בינתיים מפספס מרחוק וסנדי המלעטט. אבדיה, לטאפה, דני אבדיה מול הנטר. לא טוב, ריבאונד של דורסי. אבדיה מגיע מאחור, אבדיה לטבא, דני אבדיה, איזו פעולה עונית בחימום, כן, משהו עם הגב אמרנו תפוס, כדור קצת מתוקצה מדי, ורייס לא משתלט עליו, הנה אלייג'ה בריין, משאיר את בן שמעון מאחוריו, אבדיה עם הפעולה, הוא כבר בתוך הטבא. קבי להתקפה עכשיו עם אלייג'ה בריין, מעביר אותו עכשיו לאוטלו אנטר. יהיה ווילבקין כדי לקבל את זה. הנטר, כדור טוב, לדני אבדיה. לא מכוסה, הוא מתאם את הליכים. בפעם הראשונה, מצליח בפעם השנייה. יופי של מהלך לפתיחת משחק. הנטר מכניס כדור לא רע לדני אבדיה. תסרי, סרי, תוסרבו. ווילבקין. תורה קליטר עם פסה, קלימיה. ο Αβδία δυσκολεύεται, αλλά γυρίζει όταν καταλαβαίνει στις 19. Αύδικια γύρισε με ταμπλό. Μπράβο Μαχμπέρ. Ναι, ότι κυβά... το πολύ. Αύδικια μισθανέ, το θέλετε σαν...